קיי אל הדרבי, הדקות הראשונות התאפיינו בכניסות חזקות לרגליים וגם לפנים, בדיר יצא מזה במצח מדמם. הדקה ה-18, הזדמנות ראשונה למכבי, שבחון, השאיר לקמנן, שהפציץ את הקורה. החלוץ שהבקיע צמד בשבוע שעבר, כמעט שחוגג את הראשון בדרבי. רוני הראל מודאג ובצדק. בדקה ה-25, שוב, שבחון על תקן המבשל, הפעם מצא את יניב עזרן שבעט ליד הקורה. שחקני מכבי שכנראה קיבלו הוראה לשמור חזק על ברוך דגו, שבכל נגיעה בכדור פשוט הוא זכה לכניסה חזקה. עוני הרציקוביץ' ראה בדקה 38 את הפועל יוצאת קדימה. אבג'י חיפש את רועי דיין. יבריץ' יצא בזמן וניקה את הסכנה הזו. ממש לפני ההפסקה אדומים יצאו למתפרצת, דיין נכניס לאבג'י, ליאור ג'אן הציל את זה ברגע האחרון, והמחצית הראשונה הסתיימה ללא שערים. גיא לוזון הכניס למחצית השנייה את פאביו ג'וניור במקומו של סרור. בדקה ה-79 דגו המשיך כדור חופשי סנטימטרים ליד הקורה. אלון יפת נתן לפועל קרן. ג'וניור עלה גבוה, נגח בין הרגליים של יבריץ' ופנימה. הכדור עבר את הקו במלוא היקפו, מיד תראו את זה. 1-0 להפועל תל אביב. ג'וניור מנצל טעות גדולה של השוער הסרבי ששומט את הכדור פנימה, שער שני עונה לחלוץ הברזילאי. בדקה 83 כמו בדרבי הקודם חדר אוהד למגרש, הפעם זה היה אוהד של מכבי שרצה לנשק את ליאור ז'אן. איפה המשטרה? ומה קורה אם היה לו סכין איתו? 5 דקות לסיום, שיטרית הוריד את דגו לדשא, קיבל צהוב שני ואדום. מכבי ניסתה לחזור למשחק, אבל רודי חדד לא מצא את המסגרת. הפועל מנצחת 1-0 וסוף כל סוף רושם את ניצחון ראשון העונה, מורידה את מכבי למקום האחרון בטבלה.